הכי נוח לכתוב לבנקאי שלכם באפליקציה בכל שעה. רוצים לדעת איך? נכנסים לחשבון באפליקציה. לוחצים על הבועית מצד שמאל למעלה. ובוחרים באפשרות לכתוב לבנקאי. לאחר מכן לוחצים על כפתור פנייה חדשה לבנקאי. ואז על הבועית הכחולה שבתחתית המסך. בוחרים את סוג ונושא הפנייה. כותבים את תוכן הפנייה. ויכולים לצרף מסמכים במידת הצורך. לוחצים שלח, וזהו, פנייתכם עברה לבנקאי. לאומי, הכי נוח.